טוב חברים, רעיונות לסרט חתונה? שוט. לתקן בבקשה למעיין עם יוד אחת. אוף, עוד פעם סרט חתונה. הם צריכים להגיד תודה שאנחנו באים בכלל. מי זה פיני? אבי שלום. מי זה אבשלום? אבי. מי זה אבי? פיני. חפרתם. אפשר להתרכז? סבבה. אז דבר ראשון, אי אפשר לעשות הפקה בלי נאום של מושיק לבה. וכתובת אש. ותמונות של מעיין מהצופים. ותמונות מהשנת שירות, חובה. וסתם תמונות מביכות של פיני עם שפה! או תמונות של הבגדדי עם רסטות. חובה לעשות מצגת עם תמונות ילדות של כולנו. תמונות שלהם ביחד יש למישהו? אולי תמונות שהם היו ילדים? אולי יש למישהו רעיונות מגניבים? משהו שלא עשו עדיין? אפשר לעשות סרט אבודים בטרמינל ולספר איך הם הכירו. אולי סרט על דרדסית ובר מוח? מה אתם אומרים על ליפ דאב? טוב, אני מעדיף לשים עוד 200 שקל בצ'ק ולוותר על הסרט. אין לי כוח לזה. תחלבס, צודק. סבבה, סגור. איזה חברים מאפנים. אפרופו חברים, יש לי רעיון. הלו, יש פה מישהו?